אני לא חותם על הדבר הזה, מאיפה זה הגיע בכלל? מה זה לא חותם על זה? קדימה, אתה חותם עליו עכשיו. למה אני צריכה להתחקות את זה? מאיפה זה הגיע אבל? למה לא דיברת איתי לפני כן? מה זה מאיפה זה הגיע? כאילו אתה יודע כאילו זה חדש, כאילו זה לא היה כאן לפני כן. כן, זה חדש לי. סליחה, חצי שנה אני מדברת על זה, חצי שנה. בסדר, אבל יש לנו בעיות, אז אפשר לפתור את הבעיות. לא, לא ניסינו לפתור את זה עד עכשיו. אני לא מעניין אותי מה אמרת, אני אמרתי לך לחתום את זה, תחתום. אני לא מקובל עליי, אבל ההסכם. עליך לא מקובל. כאן, כאן, כאן אתה חתום. אני אמרתי לך מתי פעם, לא חותם על זה. אבל אדוני, אני ביקשתי כבר 1,000 פעם שתחתום על זה, מה הבעיה שלך לחתום? אני אמרתי לך, עם העורך דין שלך אני לא עושה שום עסק. אתה תיקח את העד הזה ואתה תחתום על זה, תחתום על זה עכשיו. We'll be right back.